בזמנו זוהר ארגוב. הממשלה הזאת ממש בלי תקווה, בלי חלום, בלי עתיד. בא לי לצטט כאן היום שיר שכולנו כנראה יודעים, על ספר מפורסם, אתם זוכרים את השמו? פיגארו. הכל עשה, לכל מוכן, פיגארו, איזה טירוף, איזה שיגעון. פיגארו שם, פיגארו כאן, פיגארו פה, פיגארו, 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 פיגארו. ככה כנראה מחפשים את השר לענייני פיגארו. ממשלה כזאת חייבת לבחור כהמנון ממשלתי פרולה פרולה. יש שיר צרפתי נחמד, נקרא פרולה פרולה. ממש ערב שירי משוררים. אפשר לחשוב שאין משהו יותר טוב לעשות עם הזמן הזה שמבזבזים פה.